רבי כותב היום ביום יום, זה המשך למה שלמדנו אתמול ביום יום, שיהודי צריך לחיות עם פרשת השבוע, אז באותה שיחה של אדמו"ר הרש"ב לרבי הקודם, זה הסביר לו את ההמשך, אז הוא הסביר לו ככה, בראשית, פרשת בראשית, זה פרשה שמחה, לראות על בריאת העולם, אבל הסוף של הפרשה אינו כל כך נעים, מדבר כבר על שאדם חטא, שיצר לב אדם רע מנעוריו, הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את העולם. פרשת נוח זה פרשה של המבול, אז גם כן לא נעים הסיפור של המבול, אבל בסוף הפרשבוע שמח כי נולד אברהם אבינו. הפרשה השמחה באמת, איזה פרשה השמחה באמת? זה פרשת לך לך, כי כל יום מימות השבוע חיים עם אברהם אבינו. מה המיוחד של אברהם אבינו? הוא הראשון שמוסר את נפשו על פרסום אלוקות בעולם. ואת המסירות נפש הזו שמסר אברהם אבינו, אברהם אבינו מסר את זה בירושה לכל יהודים, לכל יהודי ויהודי בירושה. לכן הוא נקרא, אנחנו נקראים, אברהם אבינו הוא נקרא אברהם, שהוא אבא של כולנו, כולם ירושים את הגנים של האבא. זה מה שהרבי כותב ביום יום. בספר המצוות, אנחנו לומדים היום את המצווה הנון-היי. זה הסיווי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, שאת קורבן פסח, את הכבש של פסח, צריך כל יהודי לשחוט, ושחטו אותו כל הדת בני ישראל, בין הארבעים של י"ד בניסן. וכל העובר על מצווה זו, ונמנע מלקריבו בזמנו, במזיד. זאת אומרת, אם הוא באונס, אז יש לו פסח שני, אבל אם לא, הרי זה חייב בקרת. בניש, בנישה. ושהחווה של קורבן פסח זה גם לנשים. ודוחה שבת, עם כל הפרטים שרמב"ם ממשיך להביא פה, עם כל מיני מקורות. וגם לומדים את המצווה קוף תתוו. דוחה שבת, זאת אומרת, שוחטים בשבת. כן, כן. כמו מילה. Yeah, לא, אבל קורבנות, היות שזה קורבן יחיד, זה הרי קורבן לא של ציבור. קורבנות ציבור מותר לשים להקריב בשבת. אבל קורבן פסח הוא קורבן מלכורה, קורבן פרט, יחיד, וקורבן יחיד לא מקריבים בשבת. אבל ההלכה אומרת שגם קורבן, זה קורבן יחיד שמקריב אותו בשבת. אני אומר, גם ברית מילה זה יחיד. אבל זה לא קורבן. אנחנו מדברים על קורבנות. אז אחרי זה לומדים את המצווה קוף תתוו, שזה הזרה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו שכשאתה שוחט את קורבן פסח, אסור שימצא אצלך חמץ. כמו שכתוב, לא תזבח על חמץ, דם זבחי. והכשרה מהמפרש, למי אסור שיהיה חמץ? לא לשוחט, לא למי ששוחט, מקריב את הקורבן, לא למקריב, ולא... כן. כל אלה אסור שיהיה להם חמץ. וגם את המצווה קוף תת זין, שעשו לנו לשיר מהפסח לבוקר. לא ילין חלב חגי עד הבוקר. עם כל הפרטים שבדבר. זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה, כשאמרנו אתמול, הקטע האחרון של התפילה שאנחנו מדברים על ההבדל בין יהודי לגוי, אז אמרנו שיש את אברהם, את המיוחד של אברהם שהוא עבד את הקדוש ברוך הוא באברהם אוהביך, ויצחק זה שנקד על גבי המזבח, יעקב, הקדוש ברוך הוא קרא לו בחור, בני בחורי ישראל, דיברנו על זה, שמאהבתך שאהבת אותו ומשמחתך ששמחת בו, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו עוד שני שמות בנוסף לשם יעקב, הוספת לו גם את השם ישראל, ואיך שקראת את שמו ישראל וישורון,
ישראל זה בגיקסרית עם אלוקים ואנשים ותוכל, שאתה יכול לתעשה גם בעניין הגשמי וגם בעולם הרוחני. גיקסרית עם אלוקים ואנשים ותוכל, זה ישראל. ושם השני שקראת לו ישורון, שזה מלשון, יש איזה כמה הסברים, ההסבר, אחד ההסברים זה ישורון מלשון ישר. שההבדל בין אברהם, אברהם עבד את השם באהבה, יצחק בעירה, יעקב בתפארת, שזה שילוב של שני הדברים האלה ביחד, וזה נקרא שזה ישר. וזה הנקודה של העניין, שאנחנו רוצים להגיד לקדוש ברוך הוא, למה שאנחנו, מה השוני בינינו, מול עצמנו, לקדוש ברוך הוא, שיש הבדל בינינו לבין הגויים. גויים, אז אין, כל הגויים כעין, איך זה כעין נגדך, שאני אומר, אני גם כמר, כי משחר, משחר כמוזניים נחשב, אבל אנחנו, בני בריתך, אז יש לנו, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, אז יש לנו את הזכות המיוחדת, שהתפילות שלנו הן תפילות חזקות יותר, שקדוש ברוך ימלא את כל מי שאלות לבן לטובה, ויעזור לנו שנשרה את הגאולה מיד, והצלחה לחיילים, הצלחה לכל עם ישראל, וכל מה שצריך.